איזה מתח. איזה מתח, איזה שקט. המפה ניתנת, MLG, אנטיגה שיפיארד. אני מרגיש שראינו אותה הרבה מאוד פעמים היום כבר. כן. מפה כיפית למאצ'אפ הזה. מפה לא רעה בכלל, באמת. לרוב בליזרד לא עושה מפות טובות, אבל בקרוס פוזישנס, וגם בלי הגולד, שטרן אוהבים את הגולד מאוד, היא מפה יפה. אנשים, אני רוצה לשמוע אתכם, כי יש לנו פה את ESR זנוביס. והלג הזה זה אני, אני מקווה. זה היה מאוד מאוד חלש. איפה כל ESR בקהל? בואו נקווה שהלג הם בסדר. וואו. היריב שלו... ESR גם כן, פליילינג, יש לנו פוז כי יש לנו לאגים, זה היה די ברור. ושימו לב ליוסי עכשיו שהולך לראות מה הבעיה, לטפל בה ולדאוג לזה שאנחנו נראה משחק סטארקראפט איכותי ללא שום לאגים. הכי חשוב. מה? אוקיי. יהיה לנו ניסיון נוסף. זנוביס מתחיל את המשחק וזה נראה טוב בינתיים. טוב. הכל נראה יותר טוב לדעתי. טיפה ספייקים עדיין. אבל כן, הנה פליילינג. אומר שמרגיש לו יותר טוב. הוא בחלק העליון של המפה בכחול. הזרג. ראינו אותו קודם, עושה מקרו יפה מאוד. ואני בטוח שהוא ימשיך לנסות. כן, אז בואו נדבר טיפ-טיפה על שני השחקנים האלה. שניהם שחקנים מאוד ותיקים בקהילה הישראלית. שניהם שיחקו סטארקראפט 1, הלו ברוד וור. פליילינג ממש יותר מ-10 שנים שיחק את זה תחת השם בלאדי זרג. זנוביס שיחק תחת השם אנוביס. ושניהם היו שחקנים בנבחרת ישראל גם בסטארקראפט 1, גם בסטארקראפט 2. זנוביס הרבה מאוד ניצחונות יפים השיג בשביל נבחרת ישראל בסטארקראפט 2 נגד מדינות רבות, ובנוסף לזה נבחרת ישראל בסטארקראפט 2 תתחיל לשחק שוב פעם בעוד כחודש, אז כולכם מוזמנים להיכנס לפורומים ולעקוב אחריה, ואם אתם חושבים שאתם מספיק טובים אולי גם כן להשתתף בה. אני ליד הקפטן של הנבחרת פה, כל הכבוד. בכל מקרה, בינתיים רגוע. אנטיגה, מפה גדולה, עד שהאוברלורד מגיע לוקח לו זמן. פליילינג ישר שולח אותו בקרוס, שני השחקנים מודעים למה שקורה פה. הם שחקים פה טיפה עם הסאונד. כן, לא שומעים. אבל הנה, כנראה קצת יותר בסדר. זנוביס, הולך כאן על... זה היה, אני חושב, נקסוס פורס. כן, כן, בהחלט. זנוביס רואה בדיוק מה היריב שלו עושה. ספונינג פול דבר ראשון, לא פוחד בכלל להציב את ההתרחבות שלו דבר ראשון, ו... כפי שאתם רואים, כמובן לא עושה שום דבר עכשיו חוץ מלייצר פרובס, לייצר פורג', לייצר נקסוס ולעבוד על הכלכלה. אוקיי, ברור. רק שנייה חבר'ה, עכשיו יותר טוב? האם שומעים אותנו יותר טוב עכשיו? תודה רבה. אז נחזור לקריין, יש לנו פה ניסיון לחסימה עם פיילון, כמובן שהזרגניקס מטפלים בזה ללא שום בעיה, ומיד הדרון מתחיל להפוך את עצמו לבסיס נוסף, אבל זנוביס לא בכלל דואג, כי יש לו נקסוס שהולך להסתיים בדיוק כשפליילינג מתחיל את הבסיס שלו, אז זנוביס התחיל את המשחק הזה ביתרון כלכלי, והוא מיד מיד גם כן עובד על הטכנולוגיה שלו עם שני הסימולטורים שלו, כמה שיותר מהר להתחיל לכרות גז ולהתחיל לעלות במעלה את הטכנולוגיה. הפרוב של של זנוביס מצליח להיכנס לבסיס של פליילינג, לא משיג יותר מדי מידע, הוא רואה שהגז פה, אז הוא יניח שהספיד גם בדרך. השאלה שאני שואל את עצמי עכשיו זה אם פליילינג הולך להתרחב בקרוב. זה בהחלט שאלה מעניינת. אם הוא יתרחב בדווח של הדקה הקרובה לבסיס שלישי,
זה יעיד על כוונה למשחק מקרו. אם לא, יכול להיות שיהיה לנו כאן איזשהו עולין. יכול להיות, אני מאוד מוקדם לומר, אבל אני חושב שהיינו רואים אותו כבר לוקח את האקספנשן הזה. חושב על די הרבה כסף כרגע, כנראה זה בראש שלו, אבל עדיין לא יוצא דרונים. הנה יוצא דרון. כן, הנה, אז יהיה לנו בסיס שלישי די מוקדם. גם לא בטוח האמת. בגולד! ריסקי, ריסקי, פליילינג לא פוחד להסתכן. הוא ינסה שהלינגים האלה ימנעו כל סקאוטינג שיש על המפה. כרגע אין פרו בחוץ, זה טוב לו. עם חמש לינגים מקדימה, עם ספיד, הוא יצליח למנוע סקאוטינג של פרובים. אם זה לא תמיצו, זה יהיה קצת יותר רציני. אנחנו צריכים לראות אם זנוביס יריך את זה. זנוביס בינתיים הולך על הפלוס אחד ליחידות שלו, פלוס אחד להתקפה. הוא כרגע רק עם גייטוי אחד, אבל עם גייטוי טק בדרך, ו... יש לי הרגשה מאוד חזקה שזנוביס הולך ללכת על הרבה מאוד גייטוויז בקרוב. הוא לא לוקח עדיין אקסטרקטורים בנטשורל שלו, עובד על שני אקסטרקטורים בלבד, וכנראה לא נראה איזשהו שימוש בטכנולוגיה גבוהה בינתיים לפחות. עוד ועוד פיילונים, עוד ועוד פרובס, ונזכיר לכם שזנוביס ביתרון כלכלי עדיין, כי הוא זה שהתרחב ראשון, אבל הבסיס הזה הולך לשנות את התמונה הזו ממש ממש בקרוב. כן, הנה, הגולד עוד שנייה התחיל לעבוד, יש פה כבר דרונים שעוברים, הוא צריך עוד כמה כדי שזה יהיה אפקטיבי, הם בדרך, הוא מודע לזה, צריך איזה 11-12 דרונים כדי שהבסיס הזה כבר יהיה יותר רציני. אוברלורד שפיין נכנס למיין, לא יראה כלום. ואיפה הגייטוויז שחשת? אני רואה רק רובו, נועם. חושים שלך, נועם. לא טובים בכלל. אבל יש לנו כן רובוטיקס פסיליטי באמת. האוברלורד לא ראה שום דבר בכלל, וזה צריך להדליק נורה אדומה לפליילינג. מה זה, שלפרוטוס לא יהיה שום דבר? זה ממש ממש מפחיד. אז אנחנו רואים בתגובה 10 דרונס, וכמובן תלר. פחד, אני אבנה עוד עובדים. כן. אני מבין את התגובה הזאת? זה עובד לאנשים, היו שם בעצם 14 דרונס לאיזשהו רגע. זנוביס מוסיף פה עוד גייט, עולה ל-4, עוד פיילונים. שוב, שני השחקנים רגועים, הם באמת חבר'ה שמשחקים הרבה אחד עם השני, אין לי שום ספק. מכירים אחד את השני שנים, היו באותן קבוצות גם שנים, בטוח משחקים הרבה. חברים טובים גם כן. מוכנים למקרה של DTs אצל פליילינג, אנחנו רואים אגב וורפריזם בדרך. נראה עד כמה... נזק, זנוביס יוכל לעשות עם זה. האם נראה סוף סוף את מה שקיווינו שרגבה יעשה? משחק קצת עם וור פריזם וסנטריז לתוך המיין. יש לנו באמת עכשיו 4, 5, 6 גייטוויז בסך הכל עכשיו יהיו לנו, והוור פריזם הזאת הולכת לעשות, לאפשר לזנוביס להציב הרבה מאוד לחץ בנקודות מעניינות מאוד, ויש לנו מיד מיד גם כן אובזרבר, במידה ויהיה איזשהו all-in עם בורד רוצ'ז או משהו כזה. והזרגלינגז עכשיו פה לא רואים את הוור פריזם יוצאת, זנוביס שולח אותה כמה שאפשר בקצוות של המפה, והגולד הזה, הגולד הזה. זה לא אין אוברלורדים בדרך. יש רק אוברלורד אחד שהתחיל לזוז, שני אוברלורדים שוואו, ממש זזים לכיוון שהוור פריזם תיכנס ממנו. אם הוא ישנה זווית, אולי זה יהיה קצת יותר נזק. בכל מקרה, יש לו אימורטל בדרך, עוד שני גייטוויז, המון גייטוויז. וקולוסוס טק בדרך. אוברסיר נכנס, רואה את הכמות המטורפת הזאת של הגייטוויז, באמת כמות מאוד גבוהה כבר. אנחנו רואים גם את זנוביס הורס את הפיילון בכניסה הבסיס שלו, כנראה מתכוון לצאת ממש בקרוב. הוור פריזם עוברת ליד האוברלורדים, פליילינג רואה את זה. פליילינג רואה את זה. השאלה אם הוא מגיב בזמן, בינתיים לא מגיע שום דבר. הנה מגיעים הרוטשס, חוזרים לבסיס מרכזי. יש לנו כאן 3 סנטריז, 4 פורספידים לא מספיק טובים, וקלעו רק 3-4 דרונס. הדרונס האלה אולי יפלו, מגיעים עכשיו גם כן כמה זרגלינגס. בינתיים הסנטריז לא עושות הרבה נזק. כן, מחצת כמה זרגלינגס. נחמד. כן, רק שני עובדים. כן. לא ספג נזק. לא ספק נזק אנרגיה, בכלל. אז זה בסדר, אולי הוא ירוק פה איזה אוברלורד. בהחלט, בהחלט. לא רע. אבל הבעיה היא שזנוביס מתרחק בכלכלה. הוא כמעט בפי 2 הכנסה בגלל הזהב. פליילינג אתה מתכוון? כן, פליילינג. וואו. פשוט וואו. הזהב הזה, זה מה שמציב את פליילינג ביתרון גדול בהכנסה. השאלה היא אם הבחירה הטכנולוגית שלו תהיה טובה, הוא הולך עכשיו על כמה וכמה היידרליסקים. היריב שלו, כפי שראינו ולא אמרנו, הולך על הקולוסוסים.
ופליילינג גם ראה את זה, האוברסיר שהיה כאן עבר מספיק קרוב לרובוטיקס ביי, ואנחנו רואים באמת את הספייר בדרך כתגובה לזה, אבל זנוביס עם הרבה הרבה מאוד גייטוויז יכול לייצר צבא מפחיד ממש ממש מהר, ונראה אם הוא ימצא פה איזשהו תזמון התקפי. יש לו עדיין את הוורפריז, זה מסתובב במפה, אם צריך להטריד. כן, הוורפריז הם גם כלי של וורפין עם הצבא שלך, פיילון באוויר, תמיד רעיון טוב. כן, זנוביס, בטיפה סופליי בלוק, חמש פיילונים בדרך, יהיו כמה וורפינים רצופים עכשיו, וכנראה שנראה איזושהי אגרסיביות. כן, הוא מתקדם במפה עם פיילון, הוא צריך להרוג את הגולד כמה שיותר מהר. עוד שהיא כבר די מצטה את עצמה למען האמת. אני חושב שהיתרון שפליילינג קיבל מהגולד הזה כבר בא לידי ביטוי, אבל בהחלט זנוביס ישמח לחסר אותו ברגע שהוא יגלה שהוא שם. ופליילינג עכשיו רואה את ההתקפה הזאת, יש לנו 14 רוצ'ס בדרך, הזרגלינג מזרצים, פורספילדים לא רואים בכלל, הרבה מאוד סנטריז כאן. לפליילינג יהיה קשה להגיע, לסגור את הטווח, הוא ככה בסנטריז, והנה מגיע לו הקולוסוס, עדיין ללא שדרוג הטווח, עדיין לא, הנה זה מסתיים, ועכשיו שהוא יסתיים, הצבא הזה של זנוביס מפחיד, מפחיד מאוד. תשע סנטריז. אוו. זה המון. הוא עכשיו יכול להרוג כאן המון עובדים, ואת הרוצ'ים האלה, פורספידים יפים מאוד של זנוביס, רק כמות מאוד קטנה של הרוצ'ים נכנסת דרך הצ'וקו הקטן הזה, הוא מנקה אותם יפה מאוד, הסופליי של פליילינג לא גבוה, 11 רוצ'ים בדרך, זה לא מספיק לעצור את הכוח הזה, גם ההיידרז לא הספיקו. פורספידים עוצרים חצי מהעובדים, העובדים נעלמים בשתי עיריות של הקולוסוס, זנוביס עושה פה התקפה שפרוטוסים יכולים ללמוד ממנה, חבר'ה. בהחלט, זנוביס פשוט מאוד. הקומפוזיציה של הצבא שלו התנפצה פתאום עם מלא סטוקרים שלא היו שם קודם. הצבא שלו היה סנטריס בהתחלה, הסנטריס צברו אנרגיה, ועכשיו שצריך אותם, הנה הוא מביא את הסטוקרים, מתרחב מאחורי ההתקפה הזאת, חשוב מאוד לציין, אבל זה נראה כאילו הצבא הזה מספיק גדול כדי לסיים את המשחק. יש לנו מספרים יפים של רוטס מפלנינג, אז אולי לא כל כך, אבל עדיין קולוסוסים, סנטריז, סטוקרים, הצבא של זנוביס מפחיד, וזנוביס מבין שיש לו הזדמנות עכשיו להיכנס פה ולעשות הרבה מאוד נזק, והנה זה בא. פורספילד אחד, פורספילדים נוספים, טובים, בואו, יפה מאוד של פלנינג. הולך אחורה, אבל יהיו פה עוד פורספילדים עד אין סוף כנראה, עם כל כך הרבה סנטריז. האמת שהאנרגיה שלהם נגמרת לאט לאט, אבל כיף, פליילינג נראה כאילו לא עומד בלחץ. GG will play, 1-0 לזנוביס בסנטריז.